לפתוח איתכם ברשותכם בהחלטת הריבית מחר בארצות הברית. לפני 3 שבועות חשבנו שאין שום סיכוי שפאוול יוריד ריבית, אבל אז התבטאות של איש הפד מניו יורק, מקורבו של פאוול, חיים שיבי, פתאום נערכים להורדת ריבית נוספת. כן, זה לא רק בגלל הדברים האלה, פשוט בשבוע שעבר פורסמו ממש נתונים שהם מבחינת המדדים והאינפלציה והביקושים היו ממש חלשים. מדד התעסוקה של IDP, שבוע שעבר פורסם ביום רביעי, הראה ירידה חדה של 32,000 משרות, לעומת עלייה של 5,000 ו-47,000 בספטמבר, הפתעה שלילית לכל הדעות. במקביל, מדד הליבה, שמדד הליבה, מי שלא זוכר, אני אומר, זה מנוקה בעצם מחירי אנרגיה ומזון שהם מאוד תנודתיים, הוא עלה בספטמבר בקצב שנתי של 2.8%, שהוא נמוך מהציפיות ל-2.9, כלומר שהמדדים האלה כבר היה מובהקות של חולשה, וגם הזמנות ממפעלים עלו בספטמבר ב-0.2% בלבד. שורה תחתונה, חיים, הוא מוריד מחר? בקיצור, בעקבות זה ובעקבות ההתבטאות ראינו פתאום ירידה חדה, או יותר נכון, עלייה חדה בציפיות להורדת ריבית מ-4 ל-3.75, אבל אני חושב שאם הוא יעשה את ההורדה הזאת, כי כל השוק מצפה, זה תהיה מה שאנחנו קוראים הורדה ניצית. הורדה ניצית, כלומר הוא יזהיר שכנראה ההורדות הבאות לא יהיו כל כך מהר, כי גם חסר מאוד נתונים. כל ההורדה הזאת מחר שתבוא כנראה, תהיה בכפוף לכך שחסרים הרבה נתונים, הרבה בעיות, מדדים נוספים צריכים להתפרסם, ולכן בינואר כנראה שהוא לא יוריד. אם מפרסם היום ציוץ שבו הוא מתייחס להתחזקות של שער השקל מול הדולר, שער החליפין, נקבע היום על 3.21 שקלים לדולר. שר האוצר אמר, ממשיכים בעזרת השם להנהיג נכון את כלכלת ישראל. חיים שיבי, יש הרבה אנשים במדינת ישראל, יצואנים, אולי לא יצואני טכנולוגיה, אולי יותר צווארון כחול ותעשיינים שמייצאים, שכשהם רואים את שער השקל השרירי הזה, הם בוכים לילה. מה, שר האוצר לא יודע את זה? אני לא יודע מה הוא יודע או מה הוא לא יודע. אני מניח שהוא יודע, אבל הוא מנסה לקראת שנת הבחירות, כנראה כל נתון שיש, לשייך אותו לקטע הטוב. כי אנחנו דיברנו פה בתוכנית הרבה פעמים, זה לא רק היצואנים, ודרך אגב, גם יצואני הייטק נפגעים, הרווחיות שלהם פשוט יורדת, כי הם יכולים להעביר בקלות מפעלים. כן, אבל שם אולי יש כרית יותר משמעותית. נכון, אבל עדיין זה נפגע, בשורה התחתונה. עכשיו, יש מקומות שאתה מדבר על תעשיינים, שהייצוא שלהם הוא לא ייצוא סופר טכנולוגי, אלא ייצוא תעשייתי, והמרווחים יכולים להיות 10% רווח תפעולי, וברגע שהדולר יורד ב10%, הם עוברים לאיזון, ואולי גם אפילו להפסד. ומי שחוגג פה על הסיפור הזה... וראינו גם הורדת ריבית שלא עשתה כלום לשער השקל. נכון, כי הייתה כל כך צפויה וכל כך ברורה שהיא לא עשתה כלום, ודרך אגב, יום שני הקרוב אמור להתפרסם פה מדד המחירים לצרכן, שכנראה ירד ב0.5% בגלל אלמנטים עונתיים, כן? כירידת מחירי הנופש, ירידת מחירי הטיסות וכו', וגם האיסוף בשקל והירידה במחיר הנפט. כל אלה כנראה יורידו וכולם יודעים, אבל זה לא מה שיגרום לו להוריד ריבית כמובן, כי זה גם כלול בנתונים מה שנקרא, ושוב, שער השקל החזק מקשה מאוד, מי שנהנה מזה זה יבואנים, ודרך אגב, יש גם הרבה חברות שהן בכלל חברות נדל"ן, או חברות שעוסקות, ויש שם נכסים בחול, וברגע שמחיר הדולר, היורו, כל מטבע חוץ שנמצאים בו יורד, הם צריכים לתאם את המאזן, והמאזן שלהם הוא בשקלים, ואז יש להם ירידה מסיבית בהון העצמי שלהם, והם עושים פה שיערוך, וגם זה בעצם גורם להם לנזקים, וכן הלאה. אז זה לא רק בקטע של היצואנים. אחרי שכל כך הרבה ישראלים הקשיבו למה שאמרו להם ברשת החברתית, או לדודה בארוחת שישי, ושמו את כל הפנסיה שלהם ב-S&P 500, אז השער דולר הזה גילח להם שם פחות או יותר את התשואה. השנה. לא, אבל זה בעיה, כי תמיד המתאם הרי הוא הפוך בין הדולר ל-S&P או לנסדק, ולכן תמיד... תסתכל 5 שנים האחרונות עדיין, הקופות האלה עשו תשואות יותר טובות מהמנייתיות. אבל עדיין אנחנו נראה את זה, ואם שכחתם את ההסבר הפשוט לעניין הזה, אז שוב, כשהגופים המוסדיים פה מחזיקים כמויות אדירות של עשרות מיליארדים בנכסים בחול, כשהנסדק עולה וה-S&P עולה והמחירים שלהם עולים, אז החלק היחסי שלהם עולה, ולכן הם חשופים יותר לדולר. אז מה שהם עושים, הם עושים מחירות, לא משנה, דרך חוזים, דרך זה, של דולרים, ואז ברגע שזה קורה הפוך והמחירים יורדים, החשיפה קטנה, והם יותר מדי בשורט, הם חייבים לקנות את זה חזרה, זה עניין טכני, ואז אנחנו מקבלים, אבל הירידות שהן קורות הן בדרך כלל גם חדות ומהירות.
ואז אנחנו רואים שההתכסות שלהם חדה ומהירה, ופתאום רואים את הדולר קופץ ב-2-3% במכה. זה תהליך שהוא הראשוני כנראה שיביא פה לעליית הדולר. כן, אבל... חיים, אני מכניס את זה רגע לקונטקסט יותר רחב, שהוא גם המלחמה, והוא גם השנה שלפני המלחמה, שהייתה השנה של הרפורמה המשפטית, ההפיכה המשטרית, כל אחד שיקח את הנוסח שחביב עליו, אבל אימו עלינו בעצם שההייטק הישראלי ישלם את זה במזומן ועכשיו. ואז, באמת, כמו מכה על חבורה, קיבלנו את מלחמת חרבות ברזל, שההשפעה שלה היא ברורה. אבל כשאנחנו מסתכלים על 25, כשאנחנו מסתכלים כבר על נתוני 24, שבסוף היא שנת מלחמה, בסדר ואף למעלה מזה. כן, קודם כל, אני בכלל לא מבין מה עשו בלגן וטהרה מהנתונים של 24, כמו שנאמר פה, לא רלוונטי, שנת מלחמה, אז היה ברור שתהיה ירידה, ומה שמעניין יותר זה באמת, כמו שאמר סרגי, זה שנת 2025, ובטח ברבעון האחרון שלה, אני באמת חושב שנראה פה שיא של כל הזמנים בהשקעות. אני מזכיר שהשיא הקודם היה נדמה לי ברבעון הראשון של 2021. נקף את כדור הבדולח שלך בבקשה, ודבר איתי גם על 26. כן, אז אני חושב שגם ב-2026 אנחנו נראה עלייה בדברים האלה. כל עוד, אני מדגיש, הנסדק לא ייפול. כי גם ב-2020 ולפני המלחמה, כשהייתה רפורמה משפטית, חלק מהירידה המהותית הייתה גם שהנסדק היה מאוד מאוד חלש, והיה, גם בעולם היו פחות השקעות בהייטק ופחות השקעות בכל מיני חברות סטארט-אפ וכולי. אז אם נסתכל יחסית לעולם, לא ירדנו כל כך הרבה, ומנסים להגיד, זה בגלל הרפורמה או בגלל המלחמה. חלק ניכר ממה שקורה פה בהייטק ובהשקעות הפרטיות בעיקר, זה מה שקורה בנסדק, זה נשאר אחד לאחד. אנחנו לא ניחשנו את האזהרות, אנחנו שמענו את האזהרות האלה מקברניטי ההייטק הישראלי. הם אמרו לנו את הדברים. הם אמרו, אבל הנתונים לא נבעו בגלל זה, זו דעתי. הם נבע בגלל שהנסדק היה בחולשה, ההנפקות בנסדק, היה איזו התפקחות בנסדק של כל ההנפקות, של כל החברות האלה. כל הספקים למיניהם, וכל מיני רוצים אחרי למלא את הספק מהר לפני שיפוג השנתיים שלו, מי שמכיר את הסיפור. אז לדעתי הירידה נבע בעיקר מזה. ייתכן שבאמת חלק מזה נבע מהרפורמה המשפטית, אבל לדעתי לא החלק הארי. חלק הארי נבע מחולשת הנסדק וחולשת ההנפקות בכל העולם. תבדוק את כל ההנפקות בעולם ואת כל הסטארט-אפים וכו', ותסכימו איתי, אתם תראו שבאמת הייתה ירידה חדה. אני מסכים מאוד עם חיים. אנחנו עם פינת אגרות החוב שלנו, החוב משתלם. חיים שיבי, תבונה פיננסית, לימודי שוק ההון, קח אותנו לחברת... דיברנו נדל"ן. כן. גם אתה הבאת אג"ח נדל"ן. חברה שכביכול מתחת לזרקור, ואנחנו לא יודעים כמה אנחנו מכירים אותה, היא עוסקת בעיקר בנדל"ן מניב. תכף נדבר על כמה דברים שהם עושים. נדל"ן למגורים במחירה, אבל זה בקצה. וקודם כל הם מתמקדים רק באזור ירושלים והמרכז, איפה שיש הרבה זה. 16. כן, נכון. איפה שבעצם אין סיכון גם גבוה. אז כבר, מבחינת בעלי אג"ח, אם אני מסתכל, יש להם בערך 6.4 מיליארד שקל נכסים, בכלל לא משועבדים, שזה כבר טוב לנו כבעל אג"ח. רוב הנכסים שלה זה לסוחרים מאוד יציבים לטווח ארוך, מעל 90% תפוסה בנכסים שלה. ויש הרבה, נגיד, פארק רחובות שאנחנו מכירים, פארק גיסין, אזור תעשייה רמת החייל, מתחם אלביט, ליסרה, דימול שמכירים, פארק סיבל ראש העין, כלומר, המון דברים, צומת בילו, כן, המון דברים שאנחנו... נתת פה רשימת מכולת, אבל של כמה מהמרכזים הכי מוכרים בישראל. נכון, וזהו, לא יודעים ששייך לישראס, היא כאילו חברה כזאת קטנה וזה וכולי, ופתאום אנחנו רואים שהמון המון מרכזים של הגדולים במדינה שאנחנו מכירים, כמו אלביט אמרנו, וכמו כל מיני כאלה, ובחולון וכולי, ופארקי מדע למיניהם, ופארקים טכנולוגיים שייכים לחברה הזאת, וכמובן תפוסה שחלקם גם 95%, ואנחנו מדברים על חברה שהשווי שוק שלה 4.36 מיליארד שקל, 90% בהון העצמי שהוא 4.45 מיליארד, ומה שיפה, בניגוד שוב לחברות נדל"ן אחרות, זה מהווה 44 ומשהו אחוז מההון. בעצם החברה מאוד יציבה פיננסית, הכנסות של כ-140 מיליון שקל ברבעון, עם רווח נקי של כ-50 מיליון. היחס השוטף שלה, מי שקצת מבין, זה 1.43, בטח בחברות נדל"ן. לא, אתה לא תעשה לי את זה פה, מי שקצת מבין. אתה רוצה, תסביר. אין לי בעיה, תן לי את הזמן. אוקיי, יחס שוטף, בעצם אנחנו מסתכלים על נכסים שוטפים של החברה מול התחייבויות שוטפות. בגדול הנכסים שוטפים
זה מזומנים בקופה, התחייבויות של ספקים וכולי. התחייבויות שוטפות זה התחייבויות של החברה לשלם בשנה הקרובה, שמהווה בעצם את המדד לתזרים הקצר, ועד כמה החברה יכולה לעמוד בו. עכשיו, אנחנו רואים בעצם, אז היחס ביניהם, אנחנו קוראים לו היחס בין זה לזה פי כמה הוא גדול, עומד על היצע 1.43, שזה מאוד יפה, ואנחנו מסתכלים גם על ההון החוזר, אם כבר נכנס שזה פחות זה, אנחנו מקבלים שיש לה הון חוזר של 174 מיליון. כלומר, יש לה נכסים שוטפים לעומת ההתחייבויות השוטפות בשנה הקרובה של 174 מיליון שקל, שזה שוב מרמז על מצבה הפיננסי. חיים, קח אותי לסדרות. כן, אז ככה, דרך אגב, גם פה זה מוחזק על ידי שלמה זלברג, וחצי על ידי חברות הביטוח. בעצם מגדל, הראל, מה שדיברנו קודם, כלל, מנורה, מחזיקים בחלק ניכר בחברה, כלומר בגלל הסיפור הזה, חברה יציבה, AA, 5 סדרות. הסדרה הקצרה ביותר היא סדרה שקלית, המח"מ שלה 0.7, נותנת 5% שנתי, זה בערך כמעט 1.2 מעל ממשלתי, מק"מ נותן להם 3.80 ומשהו, זה נחמד מאוד, יפה מאוד, אז זה הסולידים ביותר, מח"מ קצר, קופון 5.05 חצי שנתי. יתר 4 הסדרות הן צמודות מדד ויש קצת הבדלים ביניהם. אם אנחנו נסתכל, אז אנחנו רואים על המסך, אז הסדרה ט"ו בעצם המח"מ שלה 1.33, והתשואה צמודת המדד 3.4, 0.95 מהממשלתי. הסדרות האחרות, ט"ז וי"ח, הם מח"מים של בסביבות 3-4 שנים, ואנחנו מקבלים בין 2.8 ל-2.9, בין 0.8 ל-0.9 מעל המדד, אני בכוונה רץ מהר, והסדרה הארוכה ביותר זה מח"ם 5.2 והתשואה 3 מעל המדד, 1% מעל ממשלתי. כלומר, אנחנו מקבלים פה באג"חים האלה בין 0.9 לבין 1.2 מעל ממשלתי, אבל צריך לשים לב לכמה דברים. אחד, אם אנחנו מסתכלים על סדרת ט"ו, שזה הצמודה הקצרה, המח"ם שלו 1.33 והתשואה לפדיון 3.4 מעל המדד. כשהסדרה יותר קצרה היא 5% שקלי. אז קודם כל זה מגלם לנו כביכול אינפלציה של 1.6, אוקיי? ואתה בא ואומר, רגע, האם אני חושב שהאינפלציה תהיה פחות מ-1.6? אז מה עדיף לי פה? ודבר נוסף, בסדרה הזאת ט"ו, כמו בסדרה י"ח, יש ביטחונות מלאים. כלומר, בסדרת ט"ו יש ביטחונות על פרויקט סיביל פלוס העוגן בראש העין, מי שמכיר, פרויקטים ששווים מאות מיליונים, הם מוזכרים במעל 90 ומשהו אחוז, והם מהווים ביטחונות לאג"ח ט"ו, כלומר, האג"ח ט"ו שהוא צמוד מדד ומח"מ קצר ונותן 3.4 מעל המדד, מעבר לזה שזה AA, זה כבר עם ביטחונות. עכשיו, אבל אם נסתכל, נגיד על סדרות ט"ז וי"ח, שהמח"מ שלהם 3 ו-4, אז גם בט"ז אין ביטחונות, וי"ח יש ביטחונות, ואנחנו רואים שההפרש הוא רק 0.15 בתשואה. כלומר, השוק בעצם אומר, אני מאמין כל כך בחברה, או בעצם יותר נכון המוסדים שמחזיקים בה, שאומרים, יש בהם, איך אמרנו, 6 ומשהו מיליארד שקל נכסים בכלל משובדים. הם שומרים תמיד, שנים, על מבנה מאזן שההון העצמי מהווה בין 40-50% המאזן, ולא חורגים כל מיני חברות שעודות ל10% וכולי. בעצם רוב הזה שלהם זה מהכנסות שהן מובטחות לטווחים ארוכים. חברה מאוד יציבה, כלומר, הביטחונות שהם נתנו פה לא מוסיפות כל כך הרבה, מוריד את התשואה, הציבור מוכן לשלם פה, או יותר נכון, המוסדים שקונים את האג"חים האלה, רק 0.15 פחות. עכשיו, ואז, אז יש פה כאילו שני מילים אחרונות ממש? כן, אז מבחינת המשקיע הקטן, כשאני מסתכל על הסדרות האלה, אני חושב שהמשקיע הקטן, הסדרה הכי טובה בשבילו, אין לאור האינפלציה הצפויה, אין לאור הביטחונות, זה סדרה קצרה ט"ו, צמודה למדד 3.4, צמוד למדד מח"מ 1.3, כאשר יש ביטחונות מלאים, כלומר, גם אם יקרה איזושהי קטסטרופה, והחברה תיקח מינופים פתאום וכולי, שיעבוד ראשון קבוע בדרגה, זה הסיומת שלי המהירה. חיים שיבי, תודה גדולה.